אנחנו עם יושב ראש ועדת הפנים של הכנסת, חבר הכנסת יואב קיש, שלום לך. שלום לך. שלום, ערב טוב. חבר הכנסת קיש, אתה שומע אמש יחד עם כל עם ישראל את הדיווחים, סיכומי החקירות של המשטרה, הופתעת ממשהו? תראה, לא הופתעתי. הופתעתי שזה יצא אתמול בערב, הייתי בטוח שיחכו עוד שבוע, אבל הטיימינג הפתיע אותי, אבל מבחינת ההמלצות כבר שמענו אותם הרבה זמן, ואני חושב שבעניין הזה אין חדש. צריך לזכור שמדובר בהמלצות, אנחנו במדינה שבה המשטרה היא מכינה ומסכמת וכותבת חקירה, אבל היא בוודאי בוודאי לא התובעת ולא השופטת, ואסור שנחיה במדינה כזו. ובכל זאת, כשאתה שומע שיושב ראש מפלגת יש עתיד, יאיר לפיד, מוגדר בתקשורת כעד תביעה מרכזי מטעם המשטרה, מה זה אומר? תראה, אני חושב שמצד אחד זה שהוא הלך ומסר עדות זה בהחלט לגיטימי, כך צריך להיות. אני מאוד מקווה שהמשטרה לא מבססת את כל האשמה בשוחד על הסמך של אותו עד יאיר לפיד כעד מפתח. כן. אם הוא לא עד מפתח, אז לדעתי עשו טעות שבכלל הזכירו אותו, כל זה מיותר. אם הוא באמת עד מפתח, בעיניי יש פה טעם לפגם, לא מן הראוי שמועמד לראש ממשלה, הוא זה שיעיד נגד ראש ממשלה על אשמה כל כך חמורה. אני מקווה מאוד שלמשטרה יש ביסוס לעניין הזה, או שיותר נכון לא מקווה, והמשמעות היא שצריך לבטל את האשמה הזו, כי לבוא ולטעון שיאיר לפיד הוא זה שבגללו עכשיו משימים את ראש הממשלה בשוחד, זה ממש מגוחך. אתה יודע, אומר היום עמיתך, חבר הכנסת משה גפני, לא איש ליכוד כידוע, שמפכ"ל המשטרה רוני אלשיך, על רקע הדברים שאמר בתוכנית עובדה, צריך להתפטר. אתה שותף לקריאה הזאת שלו? אני חושב שכל הרעיון ובכלל ההתנהלות עם התקשורת של המשטרה לכל אורך החקירה הייתה טעות, ושהאוריה, הדבר הזה, טוב שזה מאחורינו לפחות. לגבי נושא הרעיון הספציפי, יש תלונות קשות לגבי התנהלות המפכ"ל בעניין. אני זימנתי את ועדת הפנים עם המפכ"ל ליום ראשון בבוקר בשביל לדון בדיוק בעניין זה, ואנחנו נשמע ממנו את התייחסותיו לשאלות הקשות שהציבור צריך לקבל את התשובות להם. כן, החלטת גם לדון, צריך לומר, בישיבה הזו, בתלונה שהגיש עורך הדין פיני פישלר, היה כאן השבוע, בתלונה שהוא הגיש למחש. כן, אני זימנתי בכלל את הדיון להיום בבוקר. אני החלטתי לבטל אותו, לדחות אותו יותר נכון, לאור ההמלצות אתמול בערב, והיה לי הרגשה כנראה מוצדקת שחברי הכנסת לא ידונו במהות ויעשו סביב ההמלצות סיבוב גדול, לכן דחיתי את זה. הגיע לי, בגלל שזימנתי את הדיון, התביעה של עורך דין פישלר למחש בנושא אשמה לעבירה על החוק של המפכ"ל, והעניין הזה גם בוודאי יעלה ביום ראשון בדיון. חבר הכנסת קיש, מה אתה מצפה שיהיה בדיון הזה? כלומר, מה יכולים לומר או מה יכולים להחליט חברי הכנסת בעיתוי הזה? הרי ברור שכל החלטה שתצא מוועדת הפנים, או כל אמירה שתאמר שם על ידי פוליטיקאים בהקשר הזה, תהיה צבועה וצפויה מראש. אני חושב שלצערי אתה צודק, אבל אני חושב שמאוד חשוב לשמוע מה המפכ"ל אומר. הרי בסופו של דבר המפכ"ל בחר ללכת ולדבר בטלוויזיה לכל עם ישראל, וזה בסדר, אני לא אומר שאסור לו, אבל בוודאי, בוודאי, אם הוא בחר לעשות את זה, מן הראוי שיבוא לכנסת ויסביר וידבר בדיוק על הדברים האלה, וייתן את ההסברים הנדרשים. טוב, שאלה אחת לסיום לגבי המשך דרכה של הקואליציה. אתה מוטרד מהדברים שאומר היום יושב ראש הבית היהודי, השר נפתלי בנט, מוצא בכל זאת פגם בכל מה שקשור לעניין קבלת המתנות על ידי ראש הממשלה? את העניין של מה שנקרא התנהלות כזו או אחרת, אם היא נכונה או לא ברמה האתית ציבורית, ישפוט הציבור בבחירות הבאות, ואני בטוח שהוא ייתן את אמונו בראש הממשלה בנימין נתניהו. אוקיי, חבר הכנסת יואב קיש, תודה רבה לך על הדברים. תודה. תודה רבה.